היי אהובה וברוכה הבאה לבטוחה ועצמה, הפודקאסט שמלווה אותך בדרך לחיים שאת באמת רוצה, מתוך ביטחון וחופש רגשי ועוצמה פנימית. אז אני אינבור, מאמנת רגשית, והיום אנחנו הולכות לדבר על אחד הנושאים הכי מבוקשים, איך להכיר חברים חדשים בשנות ה-20 שלך, ולמה זה נושא שכל כך לא מדובר אם כולנו מתמודדות עם זה. אז כולנו גדלנו בתוך מסגרות שבהן חברויות פשוט קרו מעצמם, בין אם זה בבית ספר, אחר כך באוניברסיטה וצבא, ופתאום החיים משתנים, אנשים מתרחקים ומתחילים מערכות יחסים, נכנסים לשגרות עבודה עמוסות, ובלי לשים לב אנחנו מוצאות את עצמנו בתחושות של בדידות, ובלי אותה רשת תמיכה שהייתה לנו בעבר. וגם מה קורה עם הרשתות החברתיות, נכון? הכל נראה נוצץ, כולם נראים שהם מוקפים באנשים עם מלא חוויות ומלא פן, ואיך יכול להיות שאנחנו מרגישות שהמעגל שלנו הולך ומצטמצם יותר ויותר, מאיפה נוצר הפער הזה. אז אם את מרגישה שהיכרויות חדשות נהיות מאתגרות יותר, את ממש לא לבד. בפרק הזה אני באמת נדבר על למה זה קורה, ואיך תוכלי להרחיב את המעגל החברתי שלך, ממש איזה צעדים מעשיים יכולים לעזור לך ליצור חברויות משמעותיות, ולהפסיק להסתפק רק בקשרים שטחיים. אז בואי נתחיל. היו שנים שבהם הרגשתי שאני פשוט לא מצליחה להיות אני בתוך סיטואציות חברתיות, בעיקר במעגלים של כמה אנשים או כמה בנות. כאילו אחד על אחד היה לי מאוד קל, אבל כשזה הגיע לישיבות, וואו, היה לי באמת הכי קשה בעולם. כשהייתי יושבת עם קבוצה גדולה של אנשים, תמיד הייתי משתבללת, ממש נכנסת לתוך הראש של עצמי, ובמקום להשתלב וליהנות ולזרום בתוך השיחה, להתחבר עם אנשים, לפתח שיחה, הייתי עסוקה במחשבות של עצמי. הייתי בוחנת ומסתכלת, ובעיקר מתעסקת בהשוואות אין סופיות של איך אני נשמעת, והאם אני מצחיקה מספיק, ולמה אני לא מצליחה לזרום כמו כולם. וזה לא שהייתי שקטה מטבעי, להפך, היה לי כל כך הרבה מה להגיד, ומי שמכיר אותי באמת יודע גם שאני באמת בן אדם קורע מצחוק, אבל מחוויות עבר שלי, כשהייתי מנסה פעם לדבר או להצחיק, אנשים פשוט לא הקשיבו. ממש היינו יושבים בחבורות, ואני זוכרת את התחושה הזו שהייתי יושבת ומדברת, והיו פשוט מתפרצים לי לדברים. כאילו הקול שלי באמת היה שקוף, ואחרי יותר מדי פעמים כאלה, פשוט הפסקתי לנסות. ולמדתי עם השנים להשתתק. אבל בסוף אני רוצה להגיד שזה הכל, אבל הכל האנשים סביבך. ואם את מרגישה עכשיו לבד, או שיש אנשים סביבך והם גם כאלה ולא טוב לך איתם, קומי ותלכי. כי אנשים טובים יותר מחכים לך שם בחוץ, ואני יכולה להבטיח לך שבשנייה שישבתי עם חברים אמיתיים שמקשיבים לי, שפתאום צוחקים מהבדיחות שלי, כאילו פתאום מצאתי את עצמי יושבת ומדברת, וכולם ליטרלי מסתכלים עליי ומקשיבים לי, ואני כולי בשוק מהסיטואציה. פתאום הבנתי כמה הבעיה לא הייתה פאקינג בי. אז הבעיה לא פאקינג בך, היא באנשים סביבך, וברגע שתפתחי את עצמך לחוויה אחרת, טובה יותר, מתקנת יותר, זה יהיה שווה את כל העולם, אני מבטיחה לך. אז בואי נחזור לנושא שלנו, למה קשה לנו יותר להכיר חברים חדשים, במיוחד בגילאי ה-20 וה-30 לחיים שלנו, מה שגם כמובן משפיע על העתיד שלך בתור אישה, וגם ככל שעוברות השנים זה מן הסתם נהיה גם קשה יותר. אז קודם כל, החיים משתנים, ואיתם גם החברויות. זה לא משנה באיזה שלב את כרגע, בטוח היה שלב קודם לכן שהיית שונה לחלוטין, במיוחד גם באנשים סביבך.
זאת אומרת שאם לדוגמה בעבר היית נפגשת עם אותם קבוצה של אנשים כל יום, נגיד בבית ספר או בתואר, בצבא, לא משנה מה, היום לכל אחת יש מסלול משלה, נכון? אז חלק מהחיים זה שינויים, לדוגמה אנשים עוברים דירה, מחליפים עבודה, נכנסים לזוגיות, וגם פתאום הזמן הפנוי לצאת ולהיפגש מצטמצם. המעגלים החברתיים נהיים פחות יציבים, ואנחנו מוצאות את עצמנו לבד הרבה יותר, וגם בלי שום קשר לזה, בגלל זה גם אמרתי שזה גם קשה יותר ככל שעובר הזמן, יש תחושה ומין איזה פיקציה לא נכונה, שגם כמובן לרשתות החברתיות, כמו שאני אומרת, יש חלק ענקי בה, שכולם כבר מצאו את החבורה שלהם, וכולם יש להם אנשים סביבם, ואיזה כיף לה שיש לתמיד עם מי לצאת, והם עושים דברים, והם חווים את החיים, וחיים את החיים הטובים. והאמת היא שזה באמת, מה זה לא נכון? אני יכולה להגיד לך בוודאות שיש עוד המון אנשים שמחפשים להרחיב את המעגל שלהם, גם אם זה לא נראה ככה מבחוץ. זאת אומרת, בערך כל מי שמגיע אליי לקליניקה, זה תופעה שהיא מתמודדת איתה. אז יש גם המון הזדמנויות בכל הגילאים להכיר חברים חדשים, וזה מה שאני תמיד אומרת להן. וחשוב באמת לזכור שהחברויות האלה שאת רואה ברשתות, זה רק מצולם, זה רק החלק המצולם. את לא יודעת כמה אנשים שם מרגישים בודדים בדיוק כמוך, למרות שיש מסביבם 900,000 אנשים. אז באמת גם בנושא הזה יש את גורם הפחד מתחייה ומבוכה, שהוא חלק בלתי נפרד מהחיים, כן? אבל בנושא הזה מן הסתם הוא בא יותר לידי ביטוי, ויש כאלה שסוחבות את זה יותר, כמו שאני הייתי, וחלק פחות. אז לפעמים אנחנו חוששות ליזום קשרים חדשים, כי אנחנו פוחדות להיראות נואשות, או להרגיש איזושהי דחייה, וזה נורא נורא טבעי, זה נורא לגיטימי, אבל תחשבי על זה שנייה, שכל האנשים שהיום יש לך בחיים, פעם הם היו זרים לחלוטין, הם היו כאילו לא הכרת אותם, אז לאף אחד אין מושג כמה חברים יש לך, או כמה קשרים את מחפשת, אז פשוט חשוב לי שתתני לזה את הצ'אנס, והכי הכי חשוב, ההרגלים האלה שמונים מאיתנו לפגוש אנשים חדשים, כמו לדוגמה שיושבים אחרי יום עבודה ארוך, זה הכי קל ליפול לשגרה של להישאר בבית ולראות סדרה ולפתוח את הנטפליקס ולא לוותר כאילו על הדברים האישיים שלך. אז אני רוצה להגיד לך, ההרגלים האלה הם לא עושים לך טוב, אוקיי? אני כאן כדי להיות השעון המעורר, המעצבן, שמציג לך מראה אמיתית, אבל מקדמת, ואני אגיד לך שכדי לפגוש אנשים חדשים, את חייבת להיות במקומות שבהם יש אנשים. ככל שתשימי את עצמך בסיטואציות חדשות, ככה תגלי שהיכרויות יקרו הרבה יותר גם בטבעיות. זה יהיה הרבה יותר קל ויהיה הרבה יותר נוח. אז כמובן שחשוב לי גם לתת קצת פרקטיקה על איך להכיר חברים חדשים, ממש צעדים מעשיים שעובדים, שאת יכולה כבר להתחיל ליישם היום. אז קודם כל, תהי בסדר עם להיות לבד. אוקיי? לצאת ולרדוף וזה בגלל איזשהו הכרח להיות עם אנשים, זה לאו דווקא טוב, אוקיי? זה אולי נשמע סותר ממה שאני כאילו באה לעשות היום, אבל עד שלא תלמדי להיות בנוח עם עצמך, יהיה לך קשה לבנות חברויות אמיתיות, זה האמת. אז תתחילי לעשות דברים לבד, כמו ללכת לבית קפה, לסרט, לטיול, זה באמת הרבה יותר קל, אני כל בוקר עושה את זה ואני כבר מכורה לזה. זה יגרום לך באמת גם לשדר ביטחון לעצמך, וגם אחר כך כלפי חוץ להיות פתוחה יותר לאנשים חדשים. ואם את רוצה להעמיק בזה, את ממש מוזמנת גם לחזור לפרק הקודם, המדהים, שקיבל תגובות מדהימות, שמדבר כולו על תחושה של בדידות, ושם אני הרבה יותר מעמיקה שם. והדבר השני, תפסיקי לחכות שאנשים יגיעו אלייך, תתחילי ליזום. תחשבי על זה, מתי בפעם האחרונה שלחת הודעה למישהי ואמרת לה, היי, רוצה להיפגש? כאילו, זה נשמע כאילו מביך, ואנשים מן הסתם אוהבים שמישהו יוזם, אז אל תפחדי להיות את הצד הזה, אל תפחדי לעשות את הצעד הראשון, כי זה לא אומר עלייך כלום, זה לא אומר שאת נואשת, זה לא אומר שהבן אדם השני לא חשב עלייך, או את לא מספיק חשובה לו, זה לא אומר את זה, זה מסקנות שאת מסיקה עם עצמך, וכדי לייצר חברות, נדרש זמן איכות, וכמו שאת פוחדת, גם מי שממולך פוחד. אז תהיי אמיצה ותצרי את הקשר ותנסי להתחבר, כי לכי תדעי מה יצא מזה.
וגם חשוב לי ממש להגיד פה נקודה, תנצלי קשרים שכבר קיימים בחיים שלך, הם באמת באמת שווים זהב. אז אם לדוגמה יש לך מישהי נחמדה מהעבודה, או איזשהו ידיד מהלימודים, תשאלי אותם, פעם הבאה שאתם יושבים עם חברים שלכם, אפשר להצטרף, אפשר לבוא, כאילו למה לא בעצם, מה הכי גרוע שיכול לצאת? וגם זה מזכיר לי שבדיוק בפרק הקודם סיפרתי על מתאמנת מדהימה שלי שעשתה דרך מדהימה בלהכיר אנשים חדשים בתקופה בדיוק של סיום תואר, שהיא הרגישה ממש ממש לבד ושאין לה את החברה הטובה שהיא תמיד חלמה עליה. וכל פעם שדיברנו הצעתי לה לבחון לדוגמה מסגרות חדשות וללכת אליהן, והיה לה המון המון חסמים ופחדים מאוד גדולים בהקשר הזה. ובאמת בסופו של דבר היה לה באמת תהליך מדהים, שבסופו היא אשכרה קנתה כרטיס טיסה ונסעה לטיול עם מישהי חדשה שהכירה בפאקינג פייסבוק. אז באמת הטיפ הבא שלי הוא שתצטרפי למסגרת חדשה, איזושהי קבוצה, איזשהו קורס, איזשהו תחביב, ריטריט, מפגשי קהילה, כל דבר שיהיה לך מסגרת בו להכיר אנשים חדשים. באמת היום העולם כל כך פתוח וזה נורא נורא קל, כאילו אפילו אני שיתפתי אותה שאני הכרתי בנות באינסטגרם, כאילו והיום אנחנו נפגשות והן חברות שלי בחיים האמיתיים. אז אל תפחדי לדבר עם אנשים זרים, הם באמת יכולים להפוך לחברים הכי טובים שלך, ובכל מקום שיש בו אנשים יש לך הזדמנות להכיר. וכמובן, תרגיל קטן שאת יכולה ליישם כבר היום, תנסי לנהל שיחה עם אדם אחד חדש בכל שבוע, ממש צעד צעד, אפילו שיחת חולין קטנה, באמת יכולה לפתוח לך דלת לחברות חדשה. והכי הכי חשוב, ובא לי להגיד לך, אל תוותרי גם אם זה לוקח זמן. גם אם קשה לך עכשיו ואת צריכה לעבוד על עצמך קצת, כי בסופו של דבר חברויות טובות נבנות בהדרגה. אל תצפי להכיר את החברה הכי טובה שלך ביום אחד, כי ככל שתתמידי ותשקיעי בקשרים, הם יהפכו להיות עמוקים יותר עם הזמן. אז לסיכום, וכמו תמיד שאת יוצאת מפה עם כלי פרקטי, תחשבי עם עצמך, מה את יכולה לעשות כבר היום שיקדם אותך גם למטרה הזו? אולי לשלוח הודעה למישהי שהיית רוצה להתחבר אליה, אולי להירשם לאיזושהי פעילות כלשהי, להצטרף לקבוצת פייסבוק כלשהי, או אפילו בוואטסאפ, אפילו יש אחת כזו לי, מתחשק לך להצטרף, ואולי אפילו גם לשים ביומן איזושהי יציאה לאירוע חברתי, באמת פעם בשבוע, צעד צעד, לאט לאט זה יקרה, וחשוב לי להגיד לך, אל תפחדי ליזום, אל תפחדי להיות הראשונה שאומרת, רוצה להיפגש, רוצה לשבת, בסופו של דבר את לא לבד, וכולנו עברנו, או שאנחנו עדיין עוברות את זה, וזה לגמרי לגמרי אפשרי לשנות את המציאות הזו, ולבנות לעצמך מעגל חברתי מדהים. אז הגענו לסיום, אני ממש אשמח שאם אהבת את הפרק ולקחת ממנו אפילו משהו קטנטן, איזושהי הערה או דרך הסתכלות חדשה או איזשהו טיפ פרקטי שתיישמי עד היום, אני אשמח שתשתפי את הפרק הזה עם חברה או מישהו או אמא, תדרגי את הפודקאסט, אפילו תכתבי לי באינסטגרם, ובעיקר תעזרי לי להמשיך להפיץ אור וטוב בעולם. ממש ממש תודה שהיית כאן איתי, באמת שאין כמוך בעולם.